gentlemen, let me tell you a story about life. What is life? For me, life is a surprise. For example, okay, just a minute. Me, Robert Lenoir, les oiseaux du son citoyen et bon. Robert, François, France, c'est baguettes, c'est good wine, c'est croissants, c'est Napoléon, c'est nature à fête. Mais non! Me, Robert Lenoir, I love hummus. You know hummus with shaman saïkita, with a lot of shakshuka and malawarin vegetable couscous. Mais non! This is not a story about you. You are just the storytellers. Alors, ladies and gentlemen, pardon. Sorry. Let's start. Once upon a time, in a very far country, there was a little circus. And in this circus, there was a big hero. He went on a rope. His name was Yitzhak. Yitzhak went on. ועכשיו קבלו את אומן ההליכה על החבל والآن استقبلوا فنان المشي على الحبل יצחק משיח שיר למעלות עצרו רבותיי! יצחק! אוי יצחק! רבותיי וגבירותיי, אם יש בקהל איזשהו רופא או אפילו חובש, רבותיי וגבירותיי, זה לא צחוק. אוי, שתזמינו אמבולנס, תקראי לי יעקב. الله عليك يا اخوي، الله عليك. تريموا له الرجلين، يضحك لون هرادير، يضحك. الله عليك، الله عليك. מאיפה הכל התחיל? לאן זה מוביל? לפעמים קשה לי להצביע על מפת הזמן ולהגיד כאן או שם, אולי בלידה, אולי בפחד מהמוות, אולי בחיים עצמם. כן, תפתחי לי אינקובציה בבקשה, תן לי מוניטור, כן, תני לי DI בבקשה, תשלח לי פדים בבקשה, ואתה תכין לי איזה ג'וינט, לפני שאני משתגע. כן, תני לי מוניטור. תפתחי לי DI, כן. תני לי אינקובציה. אוי לעזאזל, שאני מכיר את הריח הזה. סטודנטיות, התקרבו אליי. קדימה, לא להתגאל, קדימה. סטודנטים, תריחו שנייה, תריחו. שריח כזה יכול לצאת רק ממוח של ישראלי. זה ידוע בקרב כל הפקולטות המנתחים בעולם. ולמה? מוח ישראל, אני יודע, אני אטפל בו. יש גם שיעור. מוח ישראלי מומשל לעוף שנמצא בתוך סיר לחץ ועל פול גז.
ישראל! אלוהינו, אדוני, אחד. אדון משיח, אנחנו נמצאים בתקופה שבין סוף הסופים לתחילת החיים, חיי הגאולה, חיי הנצח בעזרת השם יתברך. עלינו להתחזק, עלינו להאמין, עלינו להתאחד. אדון משיח, אם אתה רוצה שבנך יצחק יתעורר ויחזור אלינו, עליכם לעבוד איתו על הזיכרון, עליכם להזכיר לזכר את עצמו לעצמו, ובעזרת השם יתברך יתעורר, בעזרת השם יתברך יתעורר. אדון משיח, תשמע את הסודות. יאללה, הוא לא זז. חבל לך על הזמן, אני אומר לך, חבל לך על הזמן. הולך להיות לנו קרקס, משהו בומבה, משהו בומבצור. אני אומר לך, מה היה? למה לא? لا عليك اخوي والله عليك شو كركس شو بطيخ يعني אתה חושב מה הבעיה? יש לי דודה, קוראים אותה עליזה, יש לה תחת כזה גדול, וחוץ מזה היא מובטלת כבר איזה שנה וחצי, כבר לא מקבלת דמי אבטלה, היא בדיכאון, היא משגעת את סבתא שלי. אני אומר לך, אני לקרוא לאמא שלי, ואני כבר מחר מציב אותה לחזרות על הבוקר. סלמת אחוי. אמא! אמא! קבלו את בצהריים, הוא מתעורר, שימו לב. אני מ-6 בבוקר על הרגליים. שימו לב הבדלים רק. יא אלוהים, תודה רבה על היום שהכרת לי אותו. באמת איזה ג'סטה עשית לי. לא, אני לא כועסת. בוקר טוב מותק. אתה בנופש, אה? לא, אני לא כועסת, אני אומר לך בוקר טוב, מה? בוקר טוב. בוקר טוב? זה הבוקר טוב שלך, תגידי? זה הבוקר טוב שלך? אני אמרתי לך, לא חשוב מתי אני מתעורר. קודם כל עיתון ספורט, במיטה, קפה, נראה מי נגד מי, ואז נחליט אם זה בוקר טוב או בוקר רע. יש אנשים יש להם יום עסל, יש אנשים יש להם יום בסל, אצלך ברוך השם, בסל. את לא תשגעי אותי, אני אומר לך, את לא תשגעי אותי, אני לא יודע. אבא! חבל לך על הזמן! חזרתי מבית ג'אלה. וואו, אני הולך לעשות קרקס עם חבר שלי ישמעאל מבית ג'אלה. יש לנו 2 חמורים. אמא, אבל אמא עצבנית. אמא נשמה, אני צריך כסף למסכות לה. אמא בבקשה, רק תקשיב. אמא, איי. אתם, עד שלא תגברו אותי פה מתחת לחבל כביסה, לא תרגעו. אתה, תעוף לכם שיעורי בית. אני לא רוצה לשמוע לא על ישמעאל ולא על בטיח. אתה נהיית לי יותר ערבי מהערבי, אני אומרת לך. ואם יחטפו אותך, אני לא הולכת לחפש אותך. ואתה אדון משיח, אם אתה לא תחזור להיות מה שהיית, אני אומרת לך, אני אורזת לך מזוודה ואתה עוזב. לא, אני מתכוונת לזה מותק. אני אורזת לך מזוודה ואתה עוזב.
את הורדת לי מזוודה ואני עוזר. וואלה יופי. אתה עושה ביטחון. בית שלי, אוטו שלי, היא הורדת לי מזוודה ואני עוזר. איפה נפלי? כל הכבוד. אומרת לי, יכולה צעד אחד בלעדיי. אני בן 50, את בת 50. אני בן 50 תופסת לוליטה בת 20 ככה. את בת 50 עם ילדים, עם הכל כבר... תשמעי, אל תשקעי אותי על הבוקר. אני לא יודע מה אני עושה. אבא! אני עושה שיעורי בית. מה השורש של המילה מלחמה? לא באדמה, יש 3 אותי. חוץ מעיתון ספורט. אמא! מה השורש של המילה מלחמה? איזה ערפאת? שורש! סבתא? אבל סבתא בכלל לא יודעת לקרוא, יא וורדי. סבתא! סבתא! אני חייבת פיזיותרפיסט. שלום! אם סוף העולם לא הגיע, הק! הנה! אז הנה 10 שקל קילו מלפלף לפוני. מה זה הפקרות העולם? וואיה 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 וואיה. יצחק פרעניק בוא תגרד לסבתא את הגב. יצחק בוא תעשה מצווה. בוא לפני בר מצווה תעשה מצווה. בוא פרעי. וואי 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 וואי. איזה מלחמה? עוד מעט מלחמה, לא עכשיו, עוד מעט. תגרדי את הגב. תגרדי. עליך. עליך. يمينة لمعنا حي كبر عليك اسمولا لمعنا عليك كبر عليك Good evening, everybody. Very good question. Very good question. Very good. Parenthood. Very difficult, I know. I have parents too. What do you think? I'm enlightenment, but I have parents. The problem starts when we are very young. And then we're thinking our parents are mostly perfect. Very funny. And then we're growing up and up and up. And we figure out they're not so perfect as we thought. And even worse than that. And then we starting be frustrated. We starting be nervous at them. And no. This is the place to forgive them. To love them as they are. Just because they brought us to this wonderful world. קבל את אביך ואת אמך, it's very important. Yes, please, another question. No question? Please take me out of here. I have no question, people. See you later.
יא ווילי, יא ווילי. יא אלוהים, היית שם אותי פה במקומו. ברגע זה. יצחקי, נשמה של אמא. אמא באה לבקר אותך, נשמה. היינו אצל הרב הגדול אתמול בלילה. הוא אמר לנו שאתה מקשיב, שאתה שומע. בעזרת השם, אם נזכיר לך, אתה תזכר ואתה תתעורר. חשבתי כל הלילה מה להזכיר לך, מה להזכיר לך. נשמה שאמא, איזה ילד אתה היית מופרע. מופרע. היית יותר בבית ג'אלה מאשר אצלנו בשכונה. היה לך חבר ערבי, שימו. עשית איתו קרקס, לקחת לי את התרנגולת של הכפרות, עשית ממנה פורפרה. לא יכולתי, לא היה נעים לי אחרי זה לבשל אותה. נשמה של אמא. אתה זוכר איזה אהבה הייתה ביני לבין אבא? איזה הרמוניה, איזה תשוקה. תענוג. ממי, תראה מה הבאתי לך. אתה זוכר? אתה זוכר? אתה זוכר, נשמה? יש לך אופציה, לקום, לקחת את הדברים שלך. אתה תיקח את הדברים שלך ותעוף מפה. אני לא יכולה לראות אותך יותר. נמאסתי ממך. תצעקי! תצעקי! נו, תשמור אותה, תצעקי! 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 מפגרת, תצעקי! אתה לא בן אדם! אני בן אדם! לא בן אדם! אני לא בן אדם! רבותיי, גבירותיי! קבלו את הקרקס הגדול ביותר בעולם! אז בבעיה! שאני רוצה כדי לי את לקחת להוריד למה זה לאלו רפתה! בוא! מעט אמא, עוד מעט! עכשיו אם אתה לא עולה הביתה אני יורדת עליך! יורדת עליך? אבא מת. תעניתי, אבא מת. אז למה אתה בוכה? אז למה אתה בוכה? מילא, חס וחלילה, הייתי מת, אני מבין. למה אתה בוכה? אבא בסך הכל עוזב את הבית. אז מה? היום זה מודרני. כולם עוזבים את הבית. בשביל זה לבכות. יצחק, אל תקרע לי את הלב. תהיה גבר. מעכשיו אתה הגבר של הבית. מה שאתה תגיד, זה מה שיהיה. ויש לך שני בתים. אתה יודע מה זה שני בתים? בית אצל אמא, בית אצל אבא. אצל אמא. טיפוש. ההורים שלי התגרשו. זהו, כבר לא חיים ביחד. אבא יצא גבר, כל השכונה אומרת, השאיר לאמא הכל. לקח מזוודה, אמר לה, רק תעזבי אותי. חתך. וואלה עליק יא אחוי. אני לא רוצה להיות גזעני, אבל וואלה אתם היהודים בלגן גדול. וואלה בלגן גדול בראש. גירושינים, או פירושינים, או פסיכיאטרים, או פסיכולוגים, או פרוזק, או אללהו אכבר,
לה אצלנו, אבא שלי לא אוהב אמא שלי. מביא עוד אחת, מן המפעל חדשה. מה הבעיה? עזוב את זה, אמא שלי עומדת להתפוצץ. אמא שלי עומדת להתאבד. אמא שלי שמעה שאבא שלי הלך לגור עם דודה עליזה באותו חדר, באותה מיטה. וואלה עליך אחוי, אם אבא שלך הלך לגור עם דודה עליזה? אבא שלך לא פראייר בכלל. וואלה יש לו מוח. תגיד לי, ישמעאל, אם נגיד עכשיו אתה ככה לבד בבית, Very good question. What is your name? Aliza. Very nice question. Sexuality. Yes. Sex. So, okay. Yes. Okay. So, I'm sorry to tell you that you are the Israeli people don't know to do sex. And why? Okay. You're living in a very pressure life. Really. I'm here for 2 weeks. Wow. One day in Israel, the news, it's like 1 year in my country. Kol hakavod. The problem is you get with this pressure into the bed. And what happens? You finish after 2 minutes. Not good, my friend. Easy. Shanti. Sex can be hours, not minutes. Where is the smelling, the kissing, touching, easy. Good wine, good music. Don't become Zanim. Make party from the sex. Party, not masturbation. Tantra, my friend. Tantra. This is the answer. Thank you. See you later. איפה אבא? יאללה. כולם בעופות, יאללה. גבירותיי ורבותיי, ערב טוב. סבתא יקרה, דודים דודות, אמא, ואיפה אבא? זה היום, נגילה ונשמחה בו, הגעתי לגיל י"ג מצוות. בגיל זה אני מחויב לכל מעשיי, חטאיי, מחויב להנחת תפילין ולכל מצוותיי. ולכל חיילי צבא הגנה לישראל, ולשלום במרומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. הלו, עושה שלום במרומיו וברחמיו, עושה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. הלו, עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אמן. אבא יקר,
אבא. אבא, כמו כל האבות האלה, האידיאליים, יעני. אני יודע, לא התנדבתי לטיולים שנתיים, ויעני, לא הקראתי לך ספרים בלילה, ולא ישאלתי לך, חמודי, איך היה בבית ספר? מה למדת מוטי? אני יודע, לא הייתי כזה. אבל אני נשבע לך שגם ההורים שלי לא היו כאלה איתי. זה עובר במסורת, מדור לדור, לטוב ולרע. אין מה לעשות. אבל פעם היה חסר לך משהו? ביקשת איזה כסף למסכה, לכובעים, לפילים, לארנבות, לא נתתי לך? וואלה, אני לא אשכח ביום שהתקבלת לסיירת. איזה גאווה, איזה גאווה. וואלה, אמרתי לעצמי, יא וולדי, בן חלצי בסיירת, עם כל הקיבוצניקים, כל הגדולים. בן שלי. וביום שנפצעת, וואלה, קיללתי את המדינה הזאת מפרעה ועד היום. למה לא מגיע לך אפילו שריטה אחת? ואם תגיד לי מאיפה השתגעת, זה מהפציעה. הפציעה הזאת עשה לך את השיגעון. איי. Many soldiers are coming to my ashram after the army. Hundreds. And they all asking me the same question.
Why do I need to sacrifice myself to this war? And I said to them, you don't need to. You need to solve the war inside you. You need to tell your leaders to make peace with themselves, first of all. Peace with yourself, peace with your friends, peace with your family, peace after with your enemy. Outside is illusion. Believe me. Outside is illusion. Inside is the real war and the real peace. Yes, please, another question. وقف يا منيك! وقف! واحد ודפחי עצמו, ומי שומע לא צוחק. وقف يا منيك! יצחק. الله عليك الله عليك بو يهودي بو تعالوا قلتي بو يا منيك تعالوا أنت يعني خشيف يشلي مالي هفسي والله إشاء لي عبداء لي كسف لي حبوط يشلي بيت لي تحروك أني موتك عليل معلى روس روسيمي حكيم لي أرمونوت أني مليونير معلى كاخ على فندي هروك لو نسبر لي أفريخات الله عليك أنت يعني لوز خير أزهروك ما لوز خير من أبا شلي ومن أبا شلخا متى لما تتنخ بعم أخرونا والله أبراهام أفينو يعني أفيكم درخ أقر هيا أفينو رشون من هجار يتسع يشمعيل ولك أخريزة كنت الشعين أكدوش بريخو عساتو فالصلاة فيليوش بعربيت أفل دونت ووري يعني عربيت في عفريت عرف والله إخوان ladies and gentlemen يلد إخمري بعرفيت يلد والقليل بيت أهلا سمسم لو عزو نسبورها 3 وبمبر اسمع 1 2 3 يشمعאל ויצחק! ישמעאל ויצחק! חובש! יצחק, אתה שומע אותי? יצחק, תרים לו את הרגליים. תחליט האינפוזיה. תרים אותה למעלה. מעופפת דחוף. זינוי.
אני יודע מהרחוק מתגעגע כמו כוכב בודד בגשם שם למעלה ברקיע. זמן السلام زمن السلام زمن السلام אינשאללה זמן לשלום זמן לשלום זמן לשלום הלוואי. Hey baby. אמא שלך התקשרה אליי אתמול בלילה. היא אומרת לי, תעשי לי טובה, תזכירי לו רק את הדברים הטובים. בייבי, אם אתה באמת מקשיב, אז אני הולכת להזכיר לך את האמת. בייבי, בשנתיים האחרונות אתה פשוט היית בלתי נסבל. ממש בלתי נסבל. הפכת למין משיח כזה. החלטת שאתה הולך להציל את העולם? שאתה הולך להביא שלום על העולם? אוי ואבוי. בייבי, תיזכר בדברים הטובים. סוזן דלל, אני רוקדת, אתה מתאהב בי? אנחנו מתחתנים. בייבי, אוי, דוקטור! אני לא רוצה להפריע לך. שמי יצחק משיח. ואני רק רוצה לומר לך שאת פשוט רקדנית בחסד עליון. את ממש מדהימה. מלצר! הוא כבר מגיע. מלצר! מלצר! אם אפשר להזמין לגברת בקבוק בנבניון מיובש. סליחה? סומבניון יבש. סומבניון יבש. כן, גם לי בקבוק, אני מת על זה, כן. בכיפק. תודה רבה. מתה מעייפות. זה התקופה
בתקופת המלחמה, אני אמרתי לעצמי, או שאני הופכת לרמטכ"ל, או שאני פשוט עף מפה. אז עפתי. נסעתי לפריז, התקבלתי לא פחות ולא יותר 4 שנים אצל ג'ורג' דה בוק. שם התחילה... אני מרגיש שאני עומד להתפוצץ. אני... בא לי לנשוך. לא יודע, אני נורא מצטער. לא, אין לי שירותים, לא. כן. חמוד, תרגע. אני איתך. אתה מקסים. אתה פשוט אמיתי נורא. אתה ילדותי אבל במידה. אתה מתוק, אני מאמינה לך, אני רוצה להיות איתך. תרגע, אני שבית אותי. אני שלך. תחשוב שאנחנו ביחד. או אתה רוצה לשירותים בכל זאת? s'il te plaît, חומוס, שקשוקה, זעתר, פיתות חמות, חמוצים בוקו. Merci. Ladies and gentlemen, tonight I feel lonely, so lonely. Just God and me. All these words, ladies and gentlemen, look at them. For example, I can swear they are in the first meeting. Ladies and gentlemen, look how they talk, how they move, how they look, how they feel, how they're together. Wow. Ladies and gentlemen, look, for example, okay, look there. Table number 20. I can tell you they are at least 10 years together. Look. The body, together. The soul, if she is in the east, he is in the west. But they are afraid to be alone like me. I prefer to be alone. Alone, and not alone. Alone. Do you understand me? Ladies and gentlemen, I want to ask you a question. What is the reason of life? Why we are here on this planet? One word. $1 million. One word. Excuse me? Love. Oui. In Arab they say hub. In German they say Herzengerzenöven. In English, love, and in Hebrew, אם אתה יכול להיות איתי חצי דקה, זה יעזור לי. תודה. הלו? את מזהה? שנייה. אלוהים, אתה משוחרר. מה העניינים? וואו, אני בהלם שאת מזהה, איזה כיף. שאני מזהה? תגיד לי פשוט, איפה האגו שלך נמצא בתחתונים? מזהה? אני כבר יומיים... תמר! אני לא מאמינה. תעלה למעלה! יאללה! זה בניין של אקסקלוסיבים! תעלה למעלה! תמר! שתיתי את כל הבלמניות!
אותך! אוהב! גם אני! גם אני! הוא השתגע! אתה משוגע! אני אומר לך, אתה משוגע! אתה משוגע! אני לא אשתוק! אני לא אשתוק! אני לא לוקחת אותך לשום קרקס! אתה דפוק! כן, כן, כן! תעביר באינטרנט! תעביר לכולם, לכל העולם! מה שצריך לעשות דחוף! להטביע את כל כלי המלחמה למצולות! אני לא צועק, אני לא צועק! כן! אסלאם, יהדות, קודם כל! נצרות תבוא אחר, כן? היום בקרקס, תביא את כולם! אני אשתגע! אני אשתגע בסוף! אתה משגע! אתה משגע! ילדה התעוררה! ילדה התעוררה! יואו! מה חמודה? לא קרה כלום! צחי, מה אתה עושה? יצחק! האינטואיציות שלי לא כל כך חיוביות היום. אני אומרת לך, למי אני אתקשר? למי אני אתקשר? יצחק! אלוהים, מה אתה עושה? יצחק! מה זה התקפים האלה? למי אני אתקשר? אמא שלך היא יותר משוגעת ממך, למי אני אתקשר? יצחק! זמן הסלام! זמן הסלام! יצחק! אתה חייב להתעורר! אבניני! אתה חייב להתעורר! יצחק! ישראל על פני תהום! יצחק תתעורר אבניני! والله عليك اخوي والله عليك تتعورر والله عليك مسبيك يعني مسبيك لخيم ومسبيك لانه والله لشني هتستديم مسبيك والله عليك يسحق מה אתה עוד רוצה? מה אתה עוד רוצה בן שלי? מה אתה עוד רוצה? מה? חבל, הגוף שלך כבר נרקב? חבל. נשמה של אמא. נשמה של אמא. די נשמה. מספיק, חבל לך, חבל, קדימה, والله عليك. אני אספור.
10 8 7 6 5 4 3 שיר למעלות עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. גברת משיח, ערב טוב לך. הבן שלך מאושפז אצלנו במחלקה בתל השומר. יופי, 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 יופי. מה אתה רוצה? היי! הלו. ומה בשביל לזכור? ומה בשביל להיזכר? ומה זה התחיל? ומה זה התחיל? אדם וחווה בגן עדן וסבבה פתאום נחש! מי הביא את הנחש? אני? אתה! למה? למה? לעשות אותנו? פתאום אברהם אבינו רואה בכוכבים! את כולם! הביא את ישמעאל? למה הביא את ישמעאל? דפוק לנו את הצורה? הוא דפוק לנו את הצורה? למה? מה עשינו? לא יודע, אבל מה אני אשם? אני רק רוצה... תן לי רק טלפון אחד, תן לי רק... מה אני... אז זה מגיע. מאיפה זה מגיע? מאיפה אני אפיתה? אני לא יודע, אני רציתי, היה לי כוונות טובות, לא רציתי. זה לא היה מהאגו שלו משהו, רציתי, באמת רציתי אז, אני פוחד לי, אם אני לא אעזור, מי? יצחק? יצחק, אני הולך להביא לך מים. אם יש רופא בקהל, רבותיי וגבירותיי, חובש או רופא דחוף. ولا عليك يضحك ولا عليك يا اخوي يضحك اخوي شو مالك اخوي ولا عليك الله صدق امبولانس ولا عليك يضحك Suddenly, he woke up. It was time twilight, 5 o'clock. He opened his eyes, and in the first time in his life, he was really simply happy. In the first time in his life, he loved himself. Yitzhak